הרגשתי, אני מודדת את עצמי גרה פה, זה מטורף. יוחאי, מורידה את המטפחת, ממש. מצטרפת לכל מילה שלך, רחל. רחל, תודה רבה, הרגשת אותנו. מי הוא קהל היעד שלנו? כיצד נזהה אותו? איפה הוא נמצא? מה הוא צורך מאיתנו? כיצד נשווק לו את זה בצורה הטובה ביותר? את המוצרים שלנו, את השירות שלנו. אני מזמינה את מר שלמה כהן, בעלים ומנכ״ל חנן, מכשירי כתיבה, לבחון ממש בקמצוץ יחד איתנו את השוק הפוטנציאלי של הלקוחות שלנו. שלמה, בבקשה. איפה אתה? אין אותה. אחד, אני גם מאוד אוהב לעמוד על במה ולא עשיתי מצגת. שתיים, את הורדת 30, אני הורדתי 50. אבל את גיבורה, כי את כנראה עושה את זה בכוחות עצמי, ואני גם נעזרתי בדברים חיצוניים, אבל גם עשיתי שינוי. אז לך שתעשי סדנאות, תזמיני אותי. שלוש. והדבר השלישי, את יודעת כמה ההורים שלי שמעו, יש לו פוטנציאל והוא לא מממש את זה? כל הזמן בבית ספר היו באים ואומרים לו, זה ילד עם פוטנציאל והוא לא מימש. עד היום, אגב, אמא שלי חושבת שלא מימשתי. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה שהזמינו אותנו. הזמינו אותי, אני אומר אותנו, כי אני על הכובע פחות של שלמה, אלא יותר של חנן מכשירי כתיבה, אין לי כוונה לשווק את חנן מכשירי כתיבה בכלל. אני כמעט לא אזכיר את השם הזה, אלא רק יותר את ה-DNA. 60 שניות עליי ועל חנן מכשירי כתיבה, בן 52, אוטוטו, סבא, אוטוטו, זה אומר אולי עכשיו אני עוזב את הכל ורץ, נכדה ראשונה. 5 ילדים, גר במועצה של מטה בנימין ביישוב אלון, עושה קצת עשייה ציבורית יחד עם אדמונד, חבר מועצה, חבר דירקטוריון של החברה לפיתוח, זה קצת לנפש, זה ככה בשתי מילים מי אני מה אני. מבחינת חנן מכשירי כתיבה, אני רוצה קצת להגיד את ה-DNA שמנחה אותי כמנהל החברה וכבעלים של החברה, כי זה התקשר מאוד לנושא שעליו אנחנו מדברים. חברת חנן מכשירי כתיבה בשתי מילים קיימת 52 שנה, אני דור שני, קיבלתי את העסק באחריות לפני 20 שנה עם מיליון שקל, היום החברה עושה 45 מיליון שקל. בסך הכל עסק טוב, יציב, בריא, אבל לא נח לרגע. אנחנו מתעסקים, משתדלים לפחות, להיות פרופשיונל, מקצועיים במה שאנחנו עושים, לתת בכל קטגוריה פתרון ללקוח מההתחלה עד הקצה. שאל אותי מקודם מישהו שב אחרי, אנחנו גם מייבאים הרבה מהסחורה שיש לנו, מהרבה מדינות בעולם. בנקודה מסוימת לפני 12 שנה הבנו שזה אולי הדבר המשמעותי והחשוב לזכות הקיום שלנו. מעסיקים 120 עובדים, 80 משרות, כי יש לנו גם משרות של חצאי משרות. סך הכל די עסק ירושלמי, מתוך אסטרטגיה. יתקשר אליי עכשיו בעל נכסים מקריית שמונה ויגיד, תשמע, יש נכס מעולה, מצוין, בוא תפתח חנות. בכלל לא מתלבט, אומר לו, לא מעניין. לא מעניין, וזה יתחבר לנושא השיחה שלנו, כי אני מבין שירושלים ופרווריה, בענף שאני מתעסק, עוד לא מוצתה. אפשר להגדיר מה זה ירושלים ופרווריה, כל אחד שיבחר להגיד מה זה הפרוור, אבל בירושלים ופרווריה במושגים שלי בלי מודיעין, יש 1.8 מיליון תושבים. אז מה יש לי לרוץ לראש העין, לקירת שמונה, או whatever, לא משנה מה, כך מאוד ברור לי, עד 2022 אני עדיין בירושלים ופרווריה. בסוגריים אני אגיד על גוש עציון, וגם כתבנו לכם את זה במתנה הקטנה שנתנו, אנחנו פה בגוש עציון מתוך אסטרטגיה, אבל גם עם הרבה ציונות ואידיאולוגיה, ואני אומר את זה באמת. זאת אומרת, היה לי מאוד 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 חשוב שבאזורים כאלה, ואני לא מלך חושב שאנחנו שם קופחים, שלא תתבלבלו. אוקיי, אנחנו מתנחלים או מתיישבים, אז אנחנו איזה מסכנים כאלה. ממש לא. צריכים שכל העסקים הטובים והרשתות יהיו נכחות. יש כאן אחלה אוכלוסייה שמגיע לה לקבל את הטוב ביותר מעבר לחנן. אני לא אומר חנן, אני אומר אנחנו. קצת על הדי, זה פחות או יותר על חנן, קצת על ה-DNA אני רוצה להגיד, לאורך שנים, אני סיימתי את הלימודים, בכלל הייתי שכיר בחברת חוגלה קימברלי, התעסקתי בהרבה חיתולים ונייר טואלט, וכשנקראתי לדגל לנהל את העסק, היה לי ברור דבר אחד, שהעסק הזה עובד עם תוכנית עסקית כל הזמן.
וכל הזמן בודקים את עצמנו ומנסים, בעולם בנאלי, כולה עטים ומחברות, לא איזה, אנחנו לא מוכרים איזה מטוסים. בעולם בנאלי אנחנו כל הזמן ממציאים את עצמנו מחדש ומנסים כל הזמן להשתפר. אז אני היום נמצא בתוכנית, נותרו 5 דקות, אני היום נמצא בתוכנית הרביעית שלי. אני לא, אני אומנם בעלים של החברה, אבל אני עובד בחברה, וזו נקודה מאוד חשובה שאני אגע בתכף. אני עובד בחברה, אני גם בעלים של החברה. יש עוד, בגלל שסימנה לי 5 דקות, אני אדלג ואני אגיע ישר לנושא, כי רציתי קצת יותר להאריך ב-DNA שהתחבר, אבל אני אדלג על זה. תכלס, גודל השוק ופוטנציאל השוק. זה דברים שלומדים בסמסטרים, שלמים, ואולי אפילו עושים תואר על זה. אנחנו לוקחים פרוסה מתוך תוכנית עסקית, ואנחנו נסים לבוא ולהגיד, באיזה שוק אני קיים, מה פוטנציאל הלקוחות שלי, מה גודל השוק. כל הזמן ירחף לכם, ורק בדקה האחרונה אני אגיד את שאלת $1,000,000, אז מה אני שואל, מה אני עושה, אני אדלג, אני אגיע לזה בסוף. אני אתן 4 דוגמאות קטנות ומהירות, מה זה גודל השוק. יש פה הרבה תינוקות, באתי, אמרתי משוק החיתולים. שוק החיתולים במדינת ישראל, יש לנו 180 אלף ילדים שנולדים בשנה. אנחנו יודעים לבוא ולהגיד, ולא חשוב המספרים, חשוב המהות, יודעים לבוא ולהגיד שנגיד מחתלים 4 חיתולים ביום, נכפיל את זה בשנה וחצי שילד מכונה, זה גודל השוק שלנו. זאת אומרת שאם דוד שלי מאמריקה יש לו מכונה פנויה של חיתולים, ואני אין לי עבודה והוא מציע לי, ואני מביט, אני צריך לדעת שה-70-80 מיליון, כן, חיתולים שיש במדינת ישראל, זה שוק נתון, זה ביקוש קשיח. אם אני בא עכשיו, אני צריך לאכול ממישהו, השוק לא גדל. יש 2 יבואנים, יש עוד איזה יצרן, שפעם זה היה תפנוקים, ואחר כך קראו לו חוגלה, זה גודל השוק. גודל השוק, אם אני רוצה לפתוח אטליז בגוש עציון, ושוב, המספרים לא חשובים, חשוב המהות. אז אני אומר, בגוש עציון, נגיד, לא משנה המספרים, יש 5,000 משפחות, משפחה ממוצעת, קונה בשרים, לפני שהיא ניתה צמחונית, ב-200 שקלים בחודש, זה אומר שגודל השוק הוא 1,000,000 שקלים בחודש. רגע, הכל בא אליי, יש רמי לוי ויש סופרסל, ויש אחד שקונה בהכשר מיוחד רק אצל הקצב של סבתא שלו וכו'. זה גודל השוק. השאלה, אם בכלל פה אני לא צריך לעצור ולהגיד, go, no, go, אני רוצה או לא רוצה. יכול להיות שכשאתה מבין שיש פה רק 1,000,000 שקל על בשר, אתה אומר, הלו, הלו, רגע, רגע, אני בכלל לא צריך להיות פה. אין לי שום התכנות בכלל שהעסק יצליח. אבחונים, בסדר? אני מנצל את הידע המקצועי של אשתי, יועצת כבר הרבה שנים, מתעסקת בטיפולים וכו' וזה. הרבה פעמים ניסיתי לדחוף אותה, להגיד לה, אולי בגוש שלנו, בגוש אדומים, נפתח איזה מרכז עם אבחונים ועניינים סיפורים. הבוקר, לפני שיצאתי, שאלתי אותה, תגידי מהבטן, כמה את מפנה בשנה במחזור לאבחונים? אמרה לי, 20 תלמידים ממוצע, אצלנו יש שכבה של 120 תלמידים בבית ספר. זה אומר שזה בערך 8-9%. זה גודל השוק. אם אני עכשיו למדתי ואני רוצה לעשות אבחונים, ואני אומר שהאזור הגיאוגרפי שלי הוא לצורך העניין גוש עציון, אז אני אעשה את העבודה ואת הבדיקה, אבל אני אבין דבר אחד. זה גודל השוק, זה עוד לא אומר שכולו שלי. זה פוטנציאל, כי היום אותי לא שלחו לאבחון, זה הבנתי כבר מקודם שאמרתי על הפוטנציאל, אבל היום על כל הילד קצת זז על הכיסא, שמאל, ימין, יאללה, לך לאבחון, עושים לו אבחון, זה נורולוג, מפה, משם, אוקיי, אפשר גם להתפרנס מזה, נכון, אבל זה גודל השוק, ולפעמים אנחנו לא שואלים את השאלה הבסיסית הזאת, היא השאלה המהותית, אם אתה לא מבין מה גודל השוק שיושב לנו, ניתן עוד דוגמה אחרונה, נגיע ישר לזה, העצמה נשית, בסדר? כי יש פה הרבה נשים. גם פה אפשר לאמוד, אני רוצה לעשות משהו בעצמה נשית, אפשר לאמוד את גודל השוק, אני רץ. מהר, היה 10 דקות כתוב. עבור 10 כבר? וואי, טוב. לא, לא, אני בסדר. אלה הדוגמאות. בכל שלב ושלב כזה, קראנו לא מזמן במגילת אסתר, על העת כזאת הגעת למלכות, צריך אדם לשאול את עצמו, האם אני רוצה להיות שם? האם זה באמת? עכשיו שאני מבין שזה גודל השוק, האם באמת יש כאן התכנות לעשות ביזנס, פרנסה, לפעמים זה גם קצת שילוב של שתיהם. חשוב מאוד מהעיניים שלי זה גם להבין בכל ענף מה המגמות של הענף. אני אתן דוגמה מעולם התוכן שלי. מי שלא התעורר בזמן ולא הבין שקלטות טאפ הפכו לדיסקי ומדיסקים הפכו לכרטיסי זיכרון, יש כמה חברות ענק בעולם שנעלמו. כי הם לא הבינו את המגמות בענף. זה לא רק מה הגודל השוק שאני רואה עכשיו, גם זה, האם זה ענף שצומח, האם זה ענף שיורד, נקודה חשובה. אני אגיע
אני קורא לזה לשאלות שצריך לשאול. אז אמרתי, צריך להבין, לכל שוק שאנחנו פונים, רוצים לעשות, זה לא משנה אם זה שירות, זה מוצר, זה ידע, כן? אנחנו צריכים להבין האם זה טרנד אופנה, גימיק, משהו חולף, נקודה מאוד מהותית וחשובה, לפעמים אנחנו מתבלבלים בין משהו שהוא יציב לבין טרנד, האם זה שוק קבוע, ביקוש קשיח, שוק גדל, שוק קטן, האם אנחנו מסוגלים לשנות הרגלים לאנשים? יש דברים שאפשר לשנות הרגלי צריכה, ויש דברים שאי אפשר. אין לי, אני לא אתן כאן את כל התשובות, יש לי, אבל זה לא הזמן כאן. והכי חשוב, מה נקודת האיזון, וחשוב אני חוזר בכל שלב, go, no, go. האם אחרי שבדקתי ושאלתי את השאלות האלה, אני ממשיך או לא ממשיך? עוד דקה אחרונה ואני מסיים. בבקשה. אני אומר, לא חייבים לקבל את זה. אני טוען שהשקרן הכי גדול בעסק, או השקרנית, זה הבעל הבית עצמו. הוא תמיד משכנע את עצמו, שזה שהיום לא היה עבודה, או זה שהיום לא הצלחתי, יהיה טוב שם, וזה בסדר, זה טוב להאמין ולהיות אופטימיים, זה א' ב'. אבל הרבה פעמים, לפעמים הכתובת על הקיר, ואנחנו נכנסים ראש בקיר. ומה עם השאלות, ומפה, ובזה אני אסיים, כל אחד שהולך, זה מניסיוני הדל, כל אחד שהולך לתחום מסוים שיקיר את הענף הרלוונטי, ואני גם ממליץ להיות ממוקד. צריך להבין, אמרתי מקודם, לכולנו, בכל תחום, יש מתחרים. מתחרים זאת לא מילה לא טובה, להפך. מתחרים מחדדים לנו את החושים. טוב שיש מתחרים, אבל יש מתחרים, אנחנו לא לבד. לא מכיר מישהו שהוא לבד. צריך לברר כמה נפתחים, כמה נסגרים בענף, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. על כל תחום שתרצו, בדוקטור גוגל או ברב גוגל, יש מחקרים, מחקרים באקדמיה, מחקרים, תקראו אותם. אני לא איש אקדמיה גדול, אבל אני קורא המון, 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 ומכל דבר אני לוקח משפט. אני עושה למשל השוואות שאני בחרתי לבוא לגוש עציון, אז שאלתי את English Cake, תגיד, איך אתה, כמה אתה עובד פה? יש לי קשר איתו. הוא אמר לי, אני עובד כך וכך. עשיתי את ההשוואה, אמרתי, אם הוא עובד ככה ויש לי חנות לידו ככה, סביר להניח שאני אעבוד ככה. שאר הטיפים אני, בגלל שאני חייב לסיים, יש לי עוד כמה כאן דברים נחמדים, אני אדאג להעלות אותם על הכתב. בשורה התחתונה, כן? כל הזמן אני אומר, go, no go. לבחון את הדברים, לשאול את השאלות, ולהחליט כן, לא. בהצלחה.